שלום לכם, אני ארבל לוי, אני ביולוג ואני עוסק בלכידת נחשים כבר מעל 15 שנה. עוד רגע מתחילים הימים החמים והנחשים יחזרו לפעילות. רבים שואלים אותי מה אפשר לעשות בכדי למנוע מנחשים להיכנס לתוך החצר. אז התשובה היא שאי אפשר למנוע לחלוטין, אבל בהחלט יש כמה דברים שאפשר לעשות בכדי להקטין את הסיכוי שנחש ייכנס או ירצה להישאר בחצרות שלכם. הנה מספר טיפים שתוכלו להשתמש בהם בכדי להקטין את הסיכוי שנחש ייכנס לכם לגינה. בואו נראה. לפני הכל, כדאי שנדע. באזור מרכז הארץ יש נחש אחד ארסי ומסוכן לבני האדם, וזהו הצפע המצוי. הצפע חודר למשכנות האדם משתי סיבות עיקריות. 1. מקומות מסתור. 2. מזון. ברגע שנמנע מקומות מסתור ומזון מהנחש, נקטין את האפשרות שנחש ייכנס לתוך הגינה או לחצר. דשא גבוה או השביע עשויים להוות מקום מסתור עבור הנחש, לכן שמרו על הדשא קצוץ ומסודר. שמרו גם על שבילי ההליכה נקיים מצמחייה. שלא כמו כאן, הקפידו לפנות גזעים, שאריות גזם וחפצים שונים העלולים להוות מקום מסתור עבור הנחשים. דאגו לשמור על שיחי הנוי קצוצים ומסודרים, רצוי מאוד למנוע מגע בין ענפי השיחים לבין קירות הבית והגג. מוטות, קרשים ואפילו ארון ישן מהווים מקום מסתור טוב עבור נחשים. נחשים יעדיפו להסתתר תחת חפצים אשר מונחים זמן רב על הקרקע, ולא כאלו שרק כעת הונחו שם. כמו במקרה הזה, כאן בחר הנחש להסתתר תחת תיק שהיה זרוק כל החורף על הקרקע. חריצים, מחילות וסדקים גם הם מהווים מקום מסתור טוב עבור נחשים. יש לדאוג למלא אותם ולאטום אותם. הצפע ניזון בעיקר ממחרסמים, כמו עכברים וחולדות. בכדי למנוע התרבות של מחרסמים בחצר, צריך למנוע מהם מזון זמין, כמו שאריות אוכל, או פירות שנשרו מעצי הפרי בגינה. גם שאריות מזון לכלבים, חתולים וחיות מחמד אחרות יכול לשמש כמקור מזון מעולה למחרסמים. בנגיעות גבוהה של מחרסמים רצוי להזמין מדביר. הקפידו לשמור על פחים סגורים וסביבת פחים נקייה. לגבי החפצים אותם תרצו לשמור, יש לעשות זאת במחסן סגור ואטום ככל שניתן. בלילה הקפידו להיעזר בתאורת חוץ או בפנס. אם כל זה לא עזר, ובכל זאת נכנס לכם נחש לחצר, התקשרו 054-20-777-26. תודה ולהתראות.